Stéphane Le Cas, Amélie Benzimon. Ma haine est magnifique, mais un peu problématique. Mister Kim baise et mastique, comme ça c'est un trick. Hey, la totale chic chez la Paris. Assoir cannibal migrachim. Comme si, comme ça. Va ton sauce qui sur le Hermann. Comme si, comme ça. Verbe kakimbe amrichon. Comme si, comme ça. Les mademoiselles en Israël. Là, oulala, oulala. Abalani moussi. Comme si, comme ça. La politique, comme si, comme ça. La panassa, comme si, comme ça. Les puces remontent, comme si, comme ça. Accord, comme si, comme ça. Mais le soir à la télé, elle m'attire comme si, comme ça. תסתפקו בטלוויזיה כמו סי כמו סא, כשאפשר להנות מ-S רק ב-199 שקלים לחודש, כולל VOD. כוכבית 2080, יס. טובה, תודה רבה. הבא בתור. שלום, הרס לבד? קיבלת משהו ממישהו? מישהו ביקש לך להעביר משהו ממישהו? אין מישהו שביקש משהו? מה, אין לך מישהו? יש מישהו. אז תביא לו משהו מהדיוטי, מה? מישהו זה לא סתם מישהו. מגיע לו שוקולד או בוסם או משקה או משהו. והמחירים בדיוטי זה לא משהו שמישהו יכול לפספס, זה משהו משהו. תקני גם לך משהו, מה מישהו יגיד משהו. תמונה לו משהו. הדיוטי זה לא משהו שמפספסים. סמים, קוסמטיקה, שוקולדים, משקאות, החוויה, משהו, והמחירים, משהו משהו. אז למה שלא תביאו למישהו משהו? פרסומת לא משהו. Hello, I'd like to order french fries, a burger and a milkshake. This is a library. What could I get you, Captain? A nice cocktail? Just hot water, small glass. Manuel, hot water, small glass for the Israeli Captain. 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 קפה טורקיה לי, חזק, בדיוק, כמו שאני אוהב. כמה שמת? שניים, אחד בשלטה. הלו, קפטן, משהו לשתות? hot water, small glass. איוה, hot maya, זריר קופאיה. שוויה, שוויה. הלו, קפטן! משהו לשת... יא וולד! הוט מאיה, זרר קובאיה! שוויה, שוויה. יא חביבי, מן חלטי, את ווסימי, לילי. אוי, סגור המטבח. אתה רוצה אולי תמונה עם גמל במקום? אה? בשבילי רק קפה טורקיאלית. אתה מתל אביב? מכיר נועה? יש לנו 23 סוגי קפה במגוון דרגות יש קפה טורקי. או, זהו, תכיר, זאת אשתך לעתיד. מה? האישה שותה קפה טורקי, אתה מבין מה זה אומר? ממי, תנסה עכשיו. אין דברים כאלה. יש טייס במטוס? אז סע עם החברים שלך לתאילנד. יאללה, יאללה, להכיר להורים. קפה טורקי עילית, בדיוק מה שאתה צריך.
מדובה. שטראוס. אמא מגיעה לביקור. מיד נכנסתי הביתה. זה הזמן שלי לשטוף, לקרצף, להבריק, להלבין, לחבס, לרקח, לרסס, לסגנן, להטיז, ולהתכונן להרבה עקיצות. איך אני אוהבת להיכנס הביתה. הביתה. קוסמטיקה, טואלטיקה ותינוקוטיקה. הביתה.com. הנה, אולי זה זה? זה סתם סלע. אתה רואה פה ריצוף שיש טבעי? ומה זה שם? זה עץ. עץ עם ענפים. זה נראה לך כמו פרקט עץ טבעי? מה את מתעצבנת? כי חם לי. מה בדיוק האדריכל אמר לך? שאם אנחנו רוצים מומחים לפרקט, לאבן ולשיש טבעיים, שנלך לנגב. לנגב. הוא התכוון לרשת חנויות נגב. יש לנו אחת כזאת ליד הבית, ועד לפה גררת אותי. נגב מציגה, נגב נייצ'ר, מומחים לפרקט עץ, לאבן ולשיש טבעיים. Espresso, and you'll let no one compromise your pleasure. May I? Please. It's a Velluto? It was. Do you want me to... Oh, so nice of you. Mr... George. George Clooney is inside! עם מי יש לנו הכבוד? שי וריקי כהן? לא. ריקי כהן מחדרה? מעריץ. תרשי לי לצטט את המשורר האהוב עלייך, יהוד לפיד. איפה הכסף? אתה יודע כמה הוצאות יש למעמד הביניים? אנחנו משלמים על ערוץ לוגי בשביל דנה, ערוצי הספורט הם בשביל גל. ושי עוד רוצה לשדרג לאינטרנט מהמגה. בשביל זה ויתרתי על ערוץ האוכל. למה לוותר? תעשו טריפל הכל כלול של הוט, תקבלו טלפון, אינטרנט 100 מגה לג'ינג'י, ואת כל הערוצים בטלוויזיה פתוחים. ויש גם שי, שי. חודש מתנה. בכסף שתחסכו, תתארגנו על עוזרת. איזה בלגן פה. בוא, בולדוג, ירד לי החשק לעבוד. רוצים לחסוך בהוצאות התקשורת ולקבל הרבה יותר? הצטרפו להוט, לטריפל הכל כלול. אינטרנט 100 מגה, טלפון בלי הגבלה, וכל ערוצי הטלוויזיה פתוחים. ועכשיו, חודש מתנה. הוט, לפרטים ולהצטרפות, לחצו כאן. זה מי גנב לי את הטלפון שלי? נו, הנכד שלך שוטר, לא? אז תחקרו? כן, הוא מסייס עימרו פה. שוב, את חשודה בגניבת הטלפון של סבתא. עלית עליי, שרלוק. אלא אלא, שתי שתלה, ותתחמם. כך גנבתי, אבי, היית אתמול עם אחותך. למה אתה לא שומר זכות השתיקה, למה? לא גנבתי ולא נעל לפלטפורמה. נו, סבתא, שיגעת אותנו, תכניס סמארטפון חדש וזהו. מה אני מהמעושרות? באות מובייל מציעים עכשיו 65 שקלים לחודש, סמארטפון חדש, פלוס חבילה בלי הגבלה, פלוס אינטרנט ביתי מתנה. רק על החבילה הסלולרית לוקחים לי יותר. לא, עכשיו אני בחקירה. טוב, איפה היית? זה הזמן לסמארטפון חדש. מצטרפים להוט מובייל, לתוכנית שבמבצע, משלמים החל מ-65 שקלים לחודש למשך שנה, ומקבלים סמארטפון או טאבלט לבחירתכם, וגם תוכנית ללא הגבלה. הוט מובייל. לפרטים ולהצטרפות, לחצו כאן. מי היה מאמין שניפגש שוב? הכל בידי שמיים. מישהו מקליט אותנו. מי מקליט? זלצמן, רעננה. אבי, אובייקט לא בבית. בטח הלך שחק סקווש עם החברים המג'רפים שלו ושם אותנו בהקלטה על המג'יק. עוד לא נולד הזלצמן שיקליט את הבורל וילך לשחק סקווש. תשאיר לו פתק. הוט מג'יק, הממיר שמקליט כל מה שאתה אוהב. ועכשיו מצטרפים להוט ומקבלים הוט מג'יק ללא תשלום.